שתצליף עוד בסוסים. היה מלך ביוון, מה שמו היה? שכחתי. שאת שבויו בדוד נחושת באש היה צולל. כי ממרחק נכון עם לגימת נקטר אולימפי את זעקות האומללים שמע כשיר הלב. כן אין ספק שהוא אהב הרמוניה פוליפונית, ולשירת המקהלה תרם מימד. מוזר שרק אתמול נשאלתי בסקר טלפוני אם שני שקרים אינם עושים אמת אחת. גם התורה בי זיכרונך מתעתע, אני רק דמות מן הספרים הנשרפים. לא נפגשנו מעולם, את זה אני יודע, ואין לי שום עניין במטבעות מזויפים. זה רק המון תמונות ישן בראש שלי תקוע. הרומן הגרמני רשם בו הקדשה, או שולמית שלי שיער שך פרוע. כמעט הקמנו במדבר אירופה חדשה. זה באמת חבל שלא הבאתי פרח וחרוזים מסודרים לכבוד שבת. גם אם הבדואים למדו לרקוד על קרח, שני שקרים אינם עושים אמת אחת. הילד מת מיד, שלם כמעט לגמרי, כל כך קטן שנאסף אל תוך השק, ואת האבא הם מצאו חטוף כמעט לשניים, ואת הראש עיניו פקוחות מעבר לדלפק. גם הילדה עם הבובה וגם האמא. עוד לפני רגע פה חייתה משפחה שלמה, אחת כזאת חבובה שנכנסת פנימה. מי החשוד בה? היא נראית כל כך תמימה. או איזה כלי רופס יכול להיות המוח המפואר, המעולל, האנושי, המעוות בידי טורפי אדם הרעבים לכוח. שני שקרים אינם מוצאים אמת אחת. לשפל מדרגה תמיד נמצא עוד שפל. המוות מתעשר יום יום בתחבולות. המציאות עושה לכל דמיון בית ספר. בשם הטוב חוגג הרע את ניצחונו. האם נותר עוד פשע שעוד לא פשענו? האם נותר עוד ילד שאינו פוחד? ואז תגידו, לא ראינו, לא ידענו, לא שמענו. האם נותר בנו אחד נקי מחטא? הרי חומה קודרות עם רדת לילה. האם נותר עוד קודש שלא חולה לעד? האיש ששמו ניסה לשווא בוכה למעלה. כל השקרים אינם עושים אמת אחת. כל
שקרים אינם עושים אמת אחת. תודה. תודה רבה.